החלק הראשון הוא בעצם introduction לעולם הזה של מערכות embedded. עיקרון, אנחנו מסתכלים על איזשהו עולם טכנולוגי, אנחנו יכולים לפרק אותו לכמה מרכיבים מרכזיים, אז בעולם התוכנה, ה-computing, יש לנו 3 domains, אני חושב שאפשר לחלק את זה 4 domains מרכזיים. הדומיין הראשי הראשון שאתם כולם באינטראקציה איתו ומכירים אותו זה הקלאוד, הנושא של הקלאוד, שזה בעצם מחשוב ענן, מחשוב שופע במשאבים, בדאטה ובאמצעים ובאנרגיה. כמויות עצומות של אנרגיה, דאטה ומחשבים, משאבים גם לאחסון וגם לחישוב. כמעט בלתי מוגבל, באפליקציה שאתם רוצים, אפשר לשלם עוד כמה שקלים ולהגדיל את כמות המשאבים שאתם משתמשים בה. בעיקר הצ'לנג' שמה זה עיבוד של, זה huge, כמויות דאטה מאוד מאוד גדולות, וזה העולם של הקלאוד. העולם של הקלאוד, מתוך הגישה הזאת, הנגזרת היא גם של הכלים שבעזרתם הם מפתחים, כלי קלאוד, מי שמכיר, JavaScript, מעט מאוד low level של C, אבל בעיקר very high level, רוצים שדברים יהיה קל מאוד לפתח מאוד מהר, עם כלים כמה שיותר מוכנים. אחרי זה יש לנו את ה-level של אני שם ישר אחרי זה את ה-level של ה-personal computing, המחשבים האישיים. ואין לנו בעיה של אנרגיה, זה מחובר לחשמל, גם לפטופים יש להם בטריות יחסית כבדות וגדולות. רוב הזמן הלפטופים עובדים מחוברים לחשמל, אז חשמל הוא לא האישו פה, מה זאת אומרת אנרגיה, והמשאבים הם יחסית גדולים, SSD אחד היום יכול לתת לכם טרה, חצי טרה, 2 טרה, זה כמות אדירה של דאטה. אתם יכולים להגיד סדר גודל מה זה, לא ניכנס יותר מדי, מה זה טרה ומה זה אומר מבחינת מידע, אבל קילו זה 1,000, מגה זה מיליון, טרה זה מיליארד בתים, מיליארד מספרים של 8 ביט כל אחד, אפשר להבין שזה כמות עצומה של דאטה. אם אנחנו, טוב. ואז אנחנו עוברים בעצם ל-level הבא. מה זה ה-level הבא מבחינתכם? זה הדינמיקה של שיעורי זום, ואין בצד השני יותר מדי. ה-level הבא זה בעצם ה-mobile devices, הטלפונים, הם נחשבים גם כן מערכות משובצות מחשב, נחשבים, אבל זה עולם בפני עצמו, כי זה עולם שהתפתח בקצב מאוד מאוד גדול. יש לא מעט אנרגיה היום למובייל דיווייסס, האינטראקציה איתם היא כמעט דומה מאוד לאינטראקציה מול מחשב, למרות שהיא אחרת לגמרי, מבחינת התכנות, הדרישות של הכלים שאיתם אנחנו עובדים אחרות, לוקחים בחשבון אנרגיה, לוקחים בחשבון זמינות של תקשורת, של כל מיני דברים כאלו, עולם בפני עצמו, גם מבחינת הכלי תכנות, גם מבחינת הגישה לאפליקציות שאנחנו עושים על המובייל דיווייס. זה נכנס תחת קורס שנקרא תכנות באנדרואיד, וכשאנחנו יורדים עוד level אחד למטה, שגם מצומצם מבחינת אנרגיה וגם מצומצם מבחינת משאבי מחשוב, אז אנחנו מגיעים ל-Embedded Systems, שזה בעצם המערכות שעליהן אנחנו נעבוד. אני בחרתי ללכת על קורס שעוסק ב-Embedded, מערכות Embedded של מיקרו-מעבדים, שמיקרו-מעבדים מאוד מאוד קטנים, סנטים וחצי עד סנטים וחצי. בתוך האריזה הזאת צריך להכניס מחשב שלם, זאת אומרת, גם storage של דאטה, גם יכולת חישוב, גם תקשורת מול העולם החיצון, wireless או wired communication, גם אינטראקציה מול משתמש או מול הסביבה, הכל נכנס בתוך הקטן הזה, ולכן גם כל הגישה שלנו לפיתוח על הדברים האלו, היא שונה מהגישה שלנו לפיתוח ב-PC. אז כשאנחנו מדברים על Embedded System, מה זה Embedded? משובץ, זה מיקרו
מחשב, זה מיקרו CPU, שמות משתנים, אבל בגדול הכוונה היא לאותם דברים. מיקרו מעבד, מיקרו מחשב או מיקרו קונטרולר, מיקרו בקר, משובץ באיזשהו מעגל אלקטרוני, שמאפשר ליחידה שלנו להיות באינטראקציה עם העולם הפיזי שסובב אותה. מפה בא השם, מערכות משובצות מחשב, שמה שמאפיין אותם מבחינה טכנית, זה שכשאנחנו כותבים תוכנה, אנחנו כותבים את התוכנה במחשב שלנו, אנחנו רוצים להפעיל את התוכנה, אנחנו מורידים את התוכנה לתוך המיקרו מעבד הזה שמכיל read-only memory, זיכרון לכתיבה בלבד, אמנם זה multiple, אפשר לצרוב אותו, אבל אחרי שצרבנו אותו, המעבד קורא את זה ולא משנה את הזיכרון הזה. ברגע שהתחלנו להריץ את התוכנה על המיקרו מעבד הזה, אין למשתמש גישה לתוכנה עצמה, זה לא כמו מחשב שיש לנו מצח ומקלדת שאנחנו באינטראקציה מול התוכנה, התוכנה היא בתוך המיקרו מעבד הזה, והתוכנה היא בדרך כלל מאוד מאוד ספציפית לפתרון של בעיה ספציפית. מה הכוונה? מחשב שלנו יכול להיות או מעבד תמלילים, או גיליון אלקטרוני, או מסך וידאו, או כל דבר שאנחנו נרצה, אנחנו יכולים לקחת את המחשב ולהפוך אותו לאיזשהו מכשיר שאנחנו רוצים שיפתור לנו איזושהי בעיה מסוימת. המעגלים המשובצים האלו כוללים גם חומרה, גם תוכנה, דרך אגב זה נקרא firmware ולא software, זה נקרא קושחה בעברית, שהתוכנה הזאת בעצם היא מאוד מאוד ספציפית לבעיה מאוד מאוד ספציפית. לא איזשהו כלי גנרי שמשנה את התפקוד שלו בהתאם לצרכים שלנו משתמשים, אלא הוא מאוד מאוד ספציפי. מה הכוונה מבחינה אפליקטיבית, איפה אנחנו רואים את זה ביום-יום? יש לנו מחשבים היום משובצים במכוניות, למרות ש... אני לא יודע, היום כבר רץ מאוד מהר, המחשבים בתוך המחשב, ברכבים היום הם הופכים להיות מערכות מחשוב מאוד מאוד גדולות ומורכבות, כל מי שמכיר את נושא המכוניות אוטונומיות, בעצם יש לנו שם מחשבים בסדרי גודל מאוד מאוד חזקים, שצורכים הרבה מאוד אנרגיה, אבל עדיין המשתמש לא נמצא, זה לא איזשהו דבר גנרי, המחשב באוטו הוא dedicated כדי לפתור את הבעיה של האוטו, הוא לא יהיה גיליון אלקטרוני ומעבד תמלילים בינתיים. הוא בעצם מחשב שעושה בקרה על התנועה של האוטו ומונע התנגשויות, ואולי בעתיד גם ייקח אותנו לאן שאנחנו רוצים. הוא עושה את זה היום וזה הכיוון. טלפונים סלולריים, מערכות סטריאו, היום, מולטימדיה ודברים כאלו, הכל עם מחשבים משובצים בפנים. עד רמה של מזגן, היום גם המזגנים, רוב המזגנים הם משולבים עם מיקרו מעבד. דרך אגב, די דומה למה שיש לנו פה, יש שם מיקרו מעבד שעושה בקרת טמפרטורה, הוא מחליט מתי להכניס את הגז של הקירור, מתי להפעיל את המנוע של המעבד, והוא יודע גם לתקשר עם דרך הוויירלס, עם הדאטה סנטר המרכזי או האפליקציה המרכזית של החברה, כדי לעשות maintenance ולהתחבר לטלפון של המשתמש ולעשות את כל הדברים האלו. זאת אומרת, היום הדרישות במיקרו מעבדים הולכות היום, אתמול ומחר, הדרישות ילכו ויגדלו כל הזמן לכוח מחשוב, ואם פעם לחבר את המכונת כביסה לטלפון ולנהל או לנהל את המזגן שלנו מארץ אחרת, היה סוג של סיינס פיקשן, היום זה אחת הדרישות הטריוויאליות בכלל. אני מה זה שאני בניהול עכשיו בהולנד או באנגליה, מה זה אומר שאני לא יכול לכבות ולהדליק את המזגן בבית, זה לא מקבל על הדעת. אז כן, לשם אנחנו הגענו, ומשם אני לא יודע לאן אנחנו נגיע. אבל כבר במעבד הזה שעליו אנחנו עובדים, אנחנו נעבוד ברמה של בסיסית, כי זה קורס מבוא,
אבל מי שיתקדם עם זה לפרויקטים ולדברים אחרים, אולי נפתח קורס המשך אחר כך. הדבר הזה הוא מכיל wireless connection ומאפשר לכם להתחבר לקלאוד, ואם עשיתם פרויקט שהוא איזשהו חיישן, לא יודע מה, גשם, רוח, בקרת השקיה, תוכלו מן הסתם לחבר את זה לקלאוד ולעשות את זה שליטה מהטלפון, וממש לראות איך מוצאים סוג של פרוטוטייפ למוצר. הכל תלוי ביכולות שלכם ולאן אתם רוצים להתקדם, וזה סיבה שגם הלכנו על הבורד הזה, זה בורד די חזק, ומשתמשים בו לא מעט בתעשייה. יש עוד חברות, יש עוד ST וחברות אחרות שאפשר לגשת אליהן, אבל לעומת ה-PC שבו בעצם אתם מפתחים באיזשהו כלי גנרי שמתאים פחות או יותר לכל מחשבי ה-PC שלכם, המיקרו-מעבדים לכל קבוצה או משפחה של מיקרו-מעבדים, יש את הכלים הספציפי שלהם, ואם למדתם ל-TI, למדתם את העקרונות, תוכלו בקלות יחסית לעבור למשפחה אחרת כמו ST או אטמל או משהו תרצו, אבל זה לא מעבר מיידי, לא חלק. זה דורש איזשהו מאמץ. מהם המאפיינים של מערכת אמבדד? אז מה שאנחנו נראה לאורך הקורס הזה, זה בעצם נעסוק בחלקים האלו שמופיעים לכם פה. מהם הדברים שאנחנו נדבר עליהם? מערכת משובצת מיקרו-מעבד, היא מקבלת אינפוטים. מהם האינפוטים של המיקרו-מעבד? האינפוטים של המיקרו-מעבד, סיגנל חשמלי, איזשהו אות חשמלי. אם מישהו לחץ על כפתור ורוצה להדליק את האור, אז בעצם האינפוט של הרגל פה על אחת מהרגליים של המיקרו-מעבד יכול להיות או 0 וולט שאני רוצה לכבות את האור, או 3.3 וולט שאני רוצה להדליק את האור. אין לי מושג האם זה מתג שלחצו עליו, האם זה מתח שהגיע מברק בחוץ, או אני לא יודע. כל מה שהמיקרו-מעבד הזה יודע זה בעצם מתחים חשמליים שמגיעים לרגליים שלו, ואותם הוא יודע לתרגם לכדי אות דיגיטלי, ואנחנו נדבר על החלק הזה. המיקרו-מעבד מבצע חישובים, מן הסתם הוא מחשב, והוא מייצר אאוטפוטים. שוב, הוא מייצר אות מוצא, והאות מוצא, כמו שהאינפוטים שלו זה מתח חשמלי, אות המוצא שלו גם כן יהיה מתח חשמלי. אנחנו נדבר איך אנחנו הופכים את המתח הזה לכל דבר אחר, איך זה שהמתח של 0 עד 3.3 וולט גורם למטוס להמריא. אז זה הדברים שאנחנו נדבר, ואנחנו נבין איך זה קורה. כאשר אנחנו מדברים על מערכת משובצת מחשב, אנחנו מדברים על תת-מערכות, סאב-סיסטמס, ממשקים בין תת-מערכות, זאת אומרת, אנחנו נעסוק במערכות שכוללות מיקרו-מעבד אחד, אבל לא מן הנמנע, שבטח באוטו יש לנו בערך 20-30 כאלו, וכל מיני חלקים שונים של אוטו שמדברים אחד עם השני, ומתנהלים כמערכת אחת, וזה דורש מאיתנו בעצם את הממשקים. אז אנחנו רואים בסכמה הזאת, יש לנו את המעבד, המעבד יש לו את הרם, הזיכרונות, נדבר עליהם בהמשך. יש לו IO ports, זה גם כן, זה הממשקים שלו עם העולם הפיזיקלי החיצוני. פה בעולם החיצוני למערכת המשובצת שלנו, יש בעצם את הממשקים לחלקים הפיזיקליים, שממירים את האותות החשמליים בעצם לצורך העניין. מנוע חשמלי, זה כל מה שהוא עושה זה להמיר אות, שהוא זרם חשמלי, לאנרגיה, אות מכני של מומנט סיבוב. אז ככה אנחנו מסתכלים בעצם על מוצרים, על אפליקציות ברמה ההנדסית של המעבדים, וכמהנדסי חשמל, אלקטרוניקה, מכניקה, ובכתבו זה הכל סיגנלים, זה הכל אותות שמומרים מסוג אחד של אנרגיה לסוג אחר של אנרגיה. אז מהם הנושאים שאנחנו צריכים לתת עליהם את הדעת במערכות משובצות מחשב? יש לנו את הארכיטקטורה, ומה שהארכיטקטורה אומרת, יש לנו את ההנדסה שאומרת איך אני מבצע את הדברים, והארכיטקטורה אומרת איך אני מסדר את הדברים
ביחד לכדי יחידה אחת אינהרנטית שעובדת בצורה טובה ויעילה יותר. אם אנחנו נסתכל על בית, הארכיטקטורה אומרת בעצם מה יהיה גודל החדרים, איפה נמקם את החדרים ביחס אחד ביחס לשני, איך נשלב את הנושא של פונקציונליות ביחד עם נוחות ונראות וכל הדברים האלו. זה הרעיון של הארכיטקטורה, זה קיים גם בהנדסה, לא מעט. ההשלכות של זה מאוד מאוד חשובות. אם יש לנו פה את המכוניות, יש לנו אינסוף דגמים שונים של מכוניות, כאשר פונקציונליות כולם עושים אותו דבר, כולם יש להם גלגלים וכולם נוסעים. אבל כל אחד, הארכיטקטורה שלו היא שונה. זה קצת מביא אותנו לתובנה מה המשמעות של ארכיטקטורה. כאשר אנחנו עוסקים במיקרו מעבדים, אנחנו בערך עוסקים בחלק הנמוך יותר של מערכת הפעלה, כשבדרך כלל במחשבים אישיים אתם לא רואים אותם. אתם אף פעם לא מתעסקים באיך המחשב נמצא באינטראקציה עם הלוח מקשים שלכם. אנחנו עובדים עם המיקרו מעבדים, זה בדיוק ה-level שבו אנחנו מתמקדים. דיזיין של מערכות מיקרו מעבדים כולל לא רק איך אני פותר את הבעיה, אנחנו חייבים לקחת בחשבון את הנושא של מחיר, כי אנחנו רוצים שבדרך כלל המוצרים שהדברים האלו משתלבים בהם כוללים מסות גדולות מאוד של יחידות שנמכרות, טלפונים נמכרים במאות אלפים או מיליונים, מזגנים, מכונות כביסה, כל הדברים האלו נמכרים במסות מאוד גדולות, ואם אני שם מיקרו מעבד של $2.5 במקום $0.50, אז $2 כפול 100,000 או מיליון יחידות שנמכרות, יעלה לי בעצם $2 מיליון מיותרים, שזה רק המכפיל של העלות של החומר. אנחנו יכולים להגיע גם לעלויות של $10 מיליון, עם השינוע וכל הדברים. אז יש לנו פה פרפורמנס נגד קוסטס, וזה דברים שאנחנו לוקחים אותם בחשבון, ומבחינת פרפורמנס, תמיד יש לנו את הבעיות של איך אני משיג את אותו פרפורמנס עבור רכיב שעולה הרבה הרבה פחות. יש לנו בעיות של פרפורמנס, כי הרכיבים האלה הם בעצם קטנים ודלי משאבים. ונושא נוסף שאנחנו ניתן עליו את הדעת, זה היכולת שלנו לנתח את המערכות האלה. זה לא אפליקציה שרצה על ה-PC ואני מפעיל סביבת פיתוח וזהו, אני רואה איך זה עובד, ואם זה לא עובד יש לי exception ואני רואה את כל החריגות, אני יכול להסתכל משתנים והכל. רץ על סביבה נפרדת, על יחידה נפרדת, במהירות מאוד מאוד גבוהה. הזמינות שלי לדבק את הדבר הזה, לזהות את התקלות, היא מאוד מאוד מוגבלת, וגם את זה צריך ללמוד איך לעשות. זה לא טריוויאלי. אבל צריך לראות איך עושים את כל הדברים האלו. מבחינת הקטגוריות, אנחנו מדברים על 4 קטגוריות. מחשוב כללי. דוגמה, יש לנו כספומטים, יש לנו יחידות של תורים, מי שהיה בקופות חולים, כל מיני משחקים, דברים כאלו. מערכות בקרה, שזה משהו שיכול לעניין אתכם כמהנדסי אלקטרוניקה, מהנדסי חשמל. מערכות בקרה, כל הבקרת תנועה והדברים האלו. עיבוד אותות, יש לכם קורס כזה. כמו שאמרתי, מבחינתנו, הכל זה אותות. מנוע שמסתובב בעצם מייצר סיגנל, יש לו סיגנל מכני, שזה הסיבוב המכני, שנוצר כתוצאה מסיגנל חשמלי, אז אותו דבר בכיוון ההפוך, כל מה שאנחנו מקבלים מהסביבה, אות, והאות החשמלי בעצם מאותו חשמל, צובר עליו רעשים, ואנחנו צריכים להפריד את הרעשים מהאות האמיתי ועולם שלם. מעבר לכך שיש לנו את הנושא של רדאר וסונארים ווידאו קומפרשן, שהווידאו זה האות שלנו, איך אנחנו לוקחים את האות הענק הזה של הווידאו והופכים אותו בעצם לסיגנל הרבה יותר קטן, שלא יהיה לנו בעיה להעביר אותו ממקום למקום או לאחסן אותו, כל הדברים האלו. ומן הסתם תקשורת ונטוורקינג ברשתות, שזה הווי-פיי, אינטרנט, כל הדברים האלה.
מבחינת המגבלות, דיברנו עליהן, גודל מאוד מאוד קטן, בדרך כלל פאוור לא זמין לנו, יש לנו מעט מאוד אנרגיה חשמלית, במקרה הטוב יש לנו איזשהו מקור דל, במקרה הרע אנחנו עובדים על בטריה שצריכה להחזיק, לא יודע מה, 5-6 שנים, ולספור צעדים של איזושהי חיה. אז אנחנו על בטריה קטנה שחייבת להיות קלה, לשבת בתוך איזשהו מעגל שאנחנו לא רוצים שילך לאיבוד, והוא צריך לתקשר עם העולם החיצון, ולהחזיק גם 4-5 שנים, אז גם שמה זה מיקרו מעבדים, וזה שייך לעולם הזה שאנחנו מדברים עליו. סביבות מאוד מאוד קשות, מים, חשמל, טמפרטורה חיצונית יכול להיות בין 50 פלוס מעלות למינוס 20, מינוס 30 מעלות. הכל תלוי אם זה מטוס שטס בין סהרה לבין ניו יורק, אז אתם יכולים להבין, המחשב לא יכול להפסיק לעבוד. כנ"ל גם הטלפונים שלכם, דרך אגב, חייבים לעמוד במצבים של רטיבות, של חום, שוכחים אותם על הדשבורד של הרכב, אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל הדשבורד של הרכב שלכם מגיע לסביבות 60-70 מעלות בקיץ, סביבה אפילו רותחת. המעגלים החשמליים האלו לא ממש חיים טוב עם הפלסטיק שלהם בטמפרטורות האלו. סייפטי, כשאנחנו מדברים על סייפטי, אנחנו מדברים על הסייפטי של המשתמש, אוקיי? אם המעגל הזה יישרף, אז הפסדתי את העלות שלו, זה לא סייפטי, זה עמידות של המעגל. סייפטי זה מה קורה אם המעגל הזה נשרף, מה קורה למשתמש במצב הזה. לא כל מעגל שנשרף עולה באש ושורף את הבית, אבל אם המעגל הזה אחראי בעצם לבלימה של הרכב, והמעגל הזה מתקלקל, יש באג בתוכנה, משהו קורה לו, קלקול שלו יכול להביא לכך שהרכב לא יעצור ויהרוג אנשים, חס וחלילה, אז זה המז'ר של הסייפטי, זה האומדן של הסייפטי. יש אפליקציות כמו, לא יודע מה, טרנזיסטור, שהמשתמש שומע טרנזיסטור, אז אם התוכנה תקרוס, אז לא נורא, מקסימום לא ישמע קצת רדיו, יכבה וידליק וזה יחזור לעבוד, אז הסייפטי לבל שלו הוא נמוך, ויש כאלו רכיבים שהם critical safety, כמו מערכות בלמים, כמו מערכות בקרת מים חמים, כמו מערכות שהן מערכות מדיקל, ושם הנושא של הסייפטי הוא קריטי. כל המערכות האלו כולם עדיין הם embedded systems עם אותו מיקרו מעבד קטן שעולה כמה דולרים בודדים, אבל הוא צריך לעמוד בדרישות הסייפטי, ואתם כמפתחים צריכים לחשוב על זה ולהבין איך אתם מתמודדים עם הדרישות האלו של סייפטי. אנחנו לא ניכנס לעולם הזה בתחום במסגרת של הקורס, אבל אנחנו כן נזכיר את הדבר הזה, כי כשיבוא הלקוח ויגיד לכם, תקשיבו, אני צריך שתפתחו לי אפליקציה לבקרת בקרה של שער, כניסה לבית שלי, אז אתם צריכים מיד, הנושא של סייפטי, תגישו לו רובריקה, מה יקרה אם בן אדם עומד, שער נסגר, מה אתם עושים? חלילה אתם לא רוצים לפגוע בבן אדם. אז אתם מבטיחים עוד איזה שהם יחידות בקרה, מי שמכיר את תא פוטואלקטרי, או שאתם ממש בודקים את קצב הזרימה של המנוע, ורואים האם הזרם גבוה, זאת אומרת מומנט גבוה, זאת אומרת השער נתקע במשהו, אתם תעצרו ותיקחו אותו בחזרה. מה יקרה אם הדבר הזה מפסיק לעבוד, אם השער נפתח, נסגר, נעצר במקום. כל הדברים האלו מיד יקפצו לכם בראש. למה? כי אמרתי לכם, safety זה נושא שמטפלים בו בעולם של האמבדד. בסדר? ו-extreme cost sensitivity, דיברנו על זה. מכיוון שהדבר הזה באינטראקציה עם העולם האמיתי, הוא נכנס תחת הקטגוריה של מערכות זמן אמת. מה זה מערכות זמן אמת? מערכות זמן אמת, המשמעות שלהם שהמערכת צריכה להגיב במסגרת הזמנים שהאפליקציה דורשת כדי לפעול באופן תקין. אם אני מסתכל, טוב, זה איזושהי הגדרה אינטואיטיבית, מה הכוונה? יש לי מערכת לחלוקת עיתונים, אז העיתונים צריכים להגיע פחות או יותר בשעות הבוקר, יגיעו ב8 בבוקר, או ב6 בבוקר, או ב5 בבוקר, זה לא קריטי,
היה מאוד נחמד אם הלקוחות יקבלו את העיתונים שלהם בשעות הבוקר, ככה שכשהם קמים בבוקר יוכלו לראות את חדשות היום. זה לא רלוונטי, כן? אבל זה גם, דרך אגב, זה גם רלוונטי באתרי החדשות שלנו באינטרנט. אנחנו מצפים שכשאנחנו פותחים את האתר חדשות בבוקר, לא נראה שם את החדשות של אתמול, וזה מערכת זמן אמת, כי מערכת חדשות מדווחת לנו על חדשות בשאיפה כשהן קורות. לא נרצה חלילה לשמוע שהבורסה נפלה בערך חודשיים אחרי שזה קרה. נשמע זה יחסית בזמן, כדי להגיב בהתאם. אז זה הרעיון של מערכות זמן אמת. לכל מערכת יש את תחום הזמנים שבהם היא אמורה להגיב. כאשר אנחנו לוקחים את מערכות האמת, אנחנו מדרגים אותם לשלושה סוגים. יש לנו hard real time, טוב, זה קצת מתקשר ל-safety. מערכות זמן אמת קשיח, זה אומר שהמערכת צריכה להגיב בזמן שהוגדר לה, אחרת קורה משהו שהוא קריטי, וזה בלתי מתקבל על הדעת שהיא לא תגיב בזמן שהוגדר לה. דוגמה, מערכת של בקרת בלמים של רכב. אני מצפה שהיא תגיב תוך 10 מיליסקנד, או תוך שנייה, או חצי שנייה. אני מניח ש10 מיליסקנד זה זמן תגובה של בן אדם מהרגע שהוא מזהה סכנה עד הרגע שהוא לוחץ על הבלם. אם אני אפספס את ה10 מיליסקנד האלו, יכול להיות מהרגע שהבן אדם לחץ על הבלם, אני לא אסגור את הבלמים, ואני אהפוך את זה לשתי שניות, אז אתם יודעים שב-60 קמ"ש, אז 2 שניות זה משמעות מאוד מאוד גדולה מבחינת הטווח שבו בעצם הרכב ימשיך בלי לעצור. אז hard real time, המערכת הוגדר לה את טווח הזמנים שבו היא אמורה להגיב, וזה בלתי מתקבל על הדעת. unacceptable, זה לא מתקבל, שהמערכת לא תעמוד במסגרת הזמנים שהוגדרו לה. ב-real time אנחנו יכולים לבוא ולהוריד את רמת הדרישות. האמת שהדרישות יכולות להיות מאוד גבוהות, אבל זה מתייחס ל-safety. במקרה והמערכת לא עמדה בקצב הזמנים שהוגדר לה, אוקיי? לא נגרם נזק משמעותי. כלומר, לא נגרם נזק חלילה בנפש, לא נגרם נזק פיזי לשום דבר. כמו סרטי וידאו, אתם יודעים שסרט וידאו הוא בעצם סטרים של פריים. אם פספסנו פריים, אנחנו יכולים לדלג 4-5 פריימים הלאה, ולהציג החל מהרביעי והחמישי. רוב הפעמים בני אדם בכלל לא יזהו את האלו בפריימים. זה דברים שקורים כמעט באופן קבוע. אנחנו מסתכלים על וידאו, המוח שלנו משלים, וזה בסדר. וידאו, אודיו, סטרימינג זה דוגמאות מאוד מאוד טובות ל-FM real time. מצד שני, אם המערכת לא תעמוד בזמנים באופן קבוע, אז אנחנו נראה בעצם את כל הוידאו כמו שרואים את היד שלי בערך בזום, אוקיי? זה לא נחמד. אבל לא קרה שום דבר, אם לא ראיתם לא את היד שלי ולא את המעגל, כולנו שרדנו וממשיכים לחיות והכל בסדר. ו-soft real time, אני התחלתי במשלוח בביצוע המשימה, סיימתי את ביצוע המשימה, ובעצם המשימה עצמה, תכלס, הדליברי יקרה מתישהו בעתיד. זה soft real time, דוגמה של אימייל, כולם יודעים שאני שולח אימייל, אז האימייל מגיע ללקוח אחרי X זמן. היום זה כמה שניות, פעם זה יכול לקחת כמה דקות. היום מערכות, האמת שיש מערכות בנקאות, למשל שאתם מבצעים איזושהי פעולה מתבצעת רק בלילה. רק בלילה כל הטרנזקציות מתבצעות, כל הטרנזקציות שהצטברו במהלך היום, אלא אם כן זה לא העברה זהב או משהו מיוחד, אז רוב הדברים קורים בלילה. זאת אומרת, ביצעתי את הפעולה של הטרנזקציה, בתכלס הטרנזקציה מתבצעת בלילה. ביצעתי את הפעולה של שליחת מייל, בתכלס זה הגיע רק כמה דקות אחרי זה.
או שסיימתי להדפיס את העיתון, בתכלס האנשים יקבלו אותו רק כמה שעות אחרי. זה מבחינת להכניס אתכם קצת לנושא הזה של האמבדד, קצת לשמוע את המושגים שאנחנו עוד נדבר עליהם בהמשך הקורס. שאלות עד כאן בינתיים.